בואו נעשה t-test בג'אמפ, אבל לפני שאנחנו עושים את זה בואו נסתכל רגע על הנתונים. אנחנו הולכים לבדוק האם ספורטאיות אולימפיות בברזיל, יש פה שני ענפים, רוגבי ושייט, האם ספורטאיות שוקלות אחרת מספורטאים. חשוב לדעת וצריך לעשות זה בצורה סטטיסטית. תראו, בסופו של דבר אנחנו נקבל תשובה שתגיד לנו מה הסיכוי שנשים שוקלות כמו גברים. השאלה הזאת, הניסוח של השאלה, זה נקרא הנחת האפס שלה. אבל, או השערת האפס, אבל לפני זה, בואו נסתכל איך הנתונים מאורגנים. אתם רואים שאין לנו פה, נגיד, ארבע עמודות של גובה. יכולות היו להיות לנו ארבע עמודות של גובה, אחת לגברים, שמשחקים רוגבי, אחת לנשים שמשחקות רוגבי, שייטים ושייטות, אבל ג'אמפ אוהב דאטאבייס צר וארוך, ולכן הנתונים מאורגנים כמו שהם מאורגנים. ואחרי שאמרנו את כל זה, בואו נלך לעשות t-test. אז הדרך שבה עושים את זה, משתמשים פה בכפתור הזה, fit y by x, ואנחנו רוצים לבדוק את הגובה, ואנחנו רוצים שהפקטור שלנו נבדוק אותו ביחס לסקס וסא. וכשמסתכלים על כל נקודות הגובה ושל הגברים והנשים, אנחנו רואים שגברים יותר גבוהים, אבל לך תדע, יש גם נשים יותר גבוהות. מעניין, עבור האוכלוסייה, אם באמת הממוצע שונה או שבמקרה, אנשים ששאלנו אותם מה הגובה שלהם, יצאו קצת יותר נמוכות מהגברים. ואת זה עושים עם t-test. אני לוחץ פה על החץ האדום ואומר תעשה לי t-test. ומה שהוא עושה, הוא מצייר לי פה התפלגות נורמלית מסביב לאפס, כשהאפס זה אומר הפרש של אפס, נשים וגברים שוקלות אותו דבר, ממוצע ההפרשים בין נשים לגברים בדוגמאות שלנו הוא 0.13 מטר. איך אני יודע? אני יודע כי זה כתוב לי פה. ומהדבר הזה הוא מחשב את ה-T ratio ואני לא יודע מה עוד, DF, ובסוף בסוף בסוף הוא אומר, נכון, ההפרש בגבהים הוא אף פעם לא יהיה 0, אבל בהינתן הפרש הגבהים שאתה נותן לי, מה הסיכוי שבכל זאת הגובה הממוצע של נשים וגברים הוא אותו דבר, וזה ה-p-value, זה הערך הזה, ואתם רואים שבקונפידנס אינטרוול בעבור 95% של ודאות, הסיכוי שהגובה הממוצע של נשים וגברים הוא אותו דבר, הוא נקודה 0.01 או קטן מנקודה 0.01, מה שזה באמת אומר, זה שהגובה של הממוצע של ספורטאיות באולימפיאדה בברזיל לא היה שווה לגובה הממוצע של ספורטאים באולימפיאדה בברזיל. זהו, תודה.